נעשה מעבר על המשימה שלנו, נזכיר את כל הדברים שתיקנו ושינינו בפרויקט משבוע שעבר, ונתחיל לעשות משימות. נתחיל בשינויים ועדכונים בפרויקט מהשבוע שעבר. בואו נשים את זה רגע בצד, שלא יפריע לנו. המשימה הראשונה שאנחנו רוצים לעשות זה לעשות מסך להכנסת קלט של מכונית חדשה. אז אנחנו עושים בריאקט מסך שבו יהיה מקום להקליד את המידע אודות השדות, ואז ללחוץ על כפתור, submit, ובסופו של דבר זה אמור להיכנס לתוך הדאטאבייס של MongoDB. חזרנו לפרויקט של שבוע שעבר, והוספנו בו את התיקונים האלה. בקר סקימה הגדרנו יותר אילוצים על כל אחד מהשדות. למשל על היצרן הגדרנו שזה חייב להיות מסוג סטרינג, אבל גם האורך שלו חייב להיות בין 3 ל-20. הוא required. לגבי המודל, אותם אילוצים בדיוק. לגבי השנה, זה חייב להיות number, מ-1920 עד 2024. לגבי הלוחית זיהוי, זה חייב להיות סטרינג, והאורך שלה צריך להיות בדיוק 8 תווים. על הפרסון אנחנו לא נעריך את הדיבור כרגע, כי זה דיון מסוג אחר לגמרי, זה מסמך בתוך מסמך, צריך לדון על זה, זה נושא בפני עצמו, נדון על זה לחוד. נתייחס עכשיו רק לשדות הפשוטים. זאת אומרת, השדות שהם לא אובייקט ממחלקה מסוימת, מטיפוס מסוים שהגדרנו. יצרנו פרויקט React, פשוט על ידי create React App, ויצרנו בתוכו מסך ראשון. מסך הראשון שלנו, insert new car, מורכב מ-TSX ו-CSS, שאנחנו קצת רוצים לסדר את השדות של הקלט, בצורה שתהיה נוחה לעבודה. ההגדרה של הקומפוננטה עצמה, ההגדרה של המראה של המסך, אז יהיה לנו div, שבתוכו יהיה לנו את 4 שדות הקלט האלה, והכפתור לשליחה. שדות הקלט, ברגע שאנחנו מקלידים לתוכם, תהיה לנו פונקציה שרצה, והדבר היחיד שהיא עושה בחיים שלה, זה לעדכן אובייקט שמחזיק את מה יש כרגע בשדה. זה הכל. בואו נסתכל עליה, handle text change, בואו נסתכל עליה. זה כל מה שהיא עושה. מעדכנת את השדה הזה שנקרא inserted car, המכונית שהיוזר מנסה להכניס, היא מעדכנת עם הערכים מתוך השדות שמופיעים על המסך. אני לא חושבת שצריך לעבור על זה שוב, זה דברים שדיברנו עליהם המון בזמן שלמדנו על React, אם צריך תזכורת תגידו, אבל זה משהו שעשינו אותו, עשינו בדיוק את זה. נכון, מזכירה לכם שיש כאן את הניימים, ובזכותם אנחנו יודעים מי הוא זה שעשו עליו change, ולכן אנחנו יכולים להשתמש בפונקציה אחת. ב-handle text change, אנחנו יכולים להשתמש בפונקציה אחת, כי אנחנו פשוט שולפים את הניים שלו, ולוקחים את המצב של האובייקט הזה כמו שהוא היה עד כה, ורק מעדכנים את מי שכרגע שינו את הערך של השדה. כאשר לוחצים על הכפתור של ה-submit, זה פונקציה אחרת, handle submit. ב-handle submit אנחנו צריכים קודם כל לעשות בדיקת קלט, לראות שהוא תואם למה שהוגדר במה שעברנו עליו לפני רגע, כאן, בדברים האלה, כל ההגדרות האלה, כל האילוצים שיש לנו כאן. אז אנחנו נבדוק, יהיה לנו פונקציה שפשוט תבדוק את כל הקלטים האלה, ואם התשובה שהיא תחזיר לנו זה true, אז אנחנו נעשה fetch.
אם התשובה שהיא תחזיר לנו זה false, אז אנחנו נצטרך לעשות, היי, יוזר יקר, השדה הזה צריך להיות בו לפחות כך וכך תווים, השדה הזה הוא הכרחי, וכן הלאה. נצטרך לתת לו איזושהי הודעה. בזה אנחנו פחות נתעסק היום, זה משהו שאנחנו עשינו יותר בשלבים הקודמים של הקורס, היום אנחנו רוצים להתעסק ולהעביר את הדאטה מקצה לקצה עד הסוף. אז אנחנו יותר נתעסק פה בפאץ'. פה אנחנו נשים איזושהי הודעה ואנחנו נגיד שים לב, אלה הכללים של השדות וזהו, בזה אנחנו נסיים. אנחנו פחות נתעסק ב-UI ואיך אנחנו מראים לו על ה-UI ואיך זה חוויית משתמש טובה להראות את זה על ה-UI, עשינו את זה המון כשעבדנו על הפרונט. אז אנחנו תכף נממש כאן את הפאץ', אני רק אתן הצצה קלה על is all fields OK, הנה is all fields OK, זו פונקציה שפשוט בודקת את כל השדות, היא ממש בודקת האם זה מינימום 3 תווים, מקסימום 20 תווים, אותו דבר על השדה האחר, כאן השדה שהפלייט צריך להיות 8, כאן השדה של השנה צריך להיות בין 1920 ל-2024, אם כל הדברים האלה הם true, אז תחזיר true, אחרת תחזיר false. הערה קטנטונת, כאן אנחנו פשוט עושים המרה. המרה הכי מהירה שיש זה בעזרת האופרטור פלוס. כשיש לי משהו שהוא string, מכיוון שהוא הגיע משדה קלט זה string, תמיד משהו שמגיע משדה קלט על מסך זה תמיד יהיה string, אז מכיוון שהדבר הזה הוא string, עשינו לו פה המרה לנאמבר. עם הפלוס הזה. אוקיי? בהתחלה הכנסנו -1, כדי זה יהיה הדגל שלנו שאומר, לא נכנס לכאן ערך תקין, ואז אנחנו מסתכלים שיש לנו בתוך הטופס, באובייקט שמעודכן על ידי ההקלדות של הטופס, אנחנו בודקים שיש לנו שם year, שיש שם משהו, שהקלידו לשם משהו, שזה לא undefined, ואם זה לא undefined, אז בואו נמיר את זה ל-number. Okay, ואז כאן יהיה לנו בדיקה שהערך של הנאמבר הזה זה בין 1920 לבין 2024. יופי, אז אחרי שניקינו את השטח, הבנו את הלוגיקה שמאחורי הדברים, בואו נעשה fetch. זה אני רוצה לתת לכם יותר לעשות פה את ההובלה. אוקיי? אז אנחנו בעצם רוצים לשלוח כאן בקשת fetch אל ה-backend. עשינו את זה בשבוע שעבר, עשינו את זה מפוסטמן, שלחנו כל הזמן בקשות, הנה מכונית חדשה, תן לי את המכוניות, תן לי את המכונית שזה ה-ID שלה. אז כל מה שאנחנו צריכים לעשות פה, זה בדיוק מה שעשינו בשבוע שעבר עם פוסטמן, לשלוח בבאדי של הבקשה, לעשות בקשת פוסט, ולשלוח בבאדי של הבקשה את התוכן מהשדות האלה. אוקיי? אז אני רוצה לתת לכם רגע 7 דקות, אני לא חושבת שצריך יותר מזה, להתמודד עם זה. אוקיי? קחו 7 דקות, נתתי לכם את כל הקוד, אתם מתחילים בדיוק מהנקודה הזאת, אין לכם משהו אחר שאתם צריכים לכתוב, רק את זה. קחו רגע 7 דקות, ועוד 7 דקות אנחנו נעשה את זה ביחד. טיפ קטנצ'יק, תעשו את מה שעשינו תמיד עד היום, דבר ראשון MDN, fetch, תמיד ללכת לפה ותלכו using the fetch API ולמסגרת השנייה. מפה. קחו את זה מפה ועד לפה. בסדר? תלכו לפה, זה יעזור לכם מאוד להקליד. וגם להיזכר מה צריך לשים בבקשת פוסט. טוב, אז בואו נעבור על פתרון ראשוני, עדיין לא הרצנו את זה, יכול להיות שיש כאן עוד איזה שהם באגים, אבל המתווה הכללי. אז הרעיון הוא כך, אנחנו שולחים בקשת fetch מסוג פוסט, מכיוון שאנחנו עובדים עם backend שיורץ ממקור אחר כנראה, יכול להיות שאנחנו בעצם פשוט נעשה לזה אקספורט לאפליקציה הזו, נעשה לזה, נייצא אותה לתיקיית פאבליק ונשים אותה בשרת, ואז זה לא יהיה, תכף נחליט איך לפעול. במידה ואנחנו לא עושים את זה, אז אנחנו נצטרך לטפל בעניין של הקורס. אנחנו שולחים כאן
את התוכן של הטופס כ-JSON, לכן ה-headers צריך לכלול content type application JSON, ולשלוח בבאדי את התוכן מהטופס, ה-inserted card. לאחר מכן אנחנו נדפיס מה שהחזיר לנו ה-Backend, ואם הייתה error גם נדפיס את זה. במידה והפונקציה is all fields okay החזירה false, אז אנחנו נשים alert ליוזר ופשוט נרשום לו את הכללים. אמרנו, אנחנו לא רוצים לטפל היום ב-UI, אנחנו לא רוצים להקדיש לזה זמן היום, אז מספיק לנו הודעת שגיאה הזאת. טוב, אז בואו נעשה, כדי שילך לנו הכי קל והכי מהר, בואו נוריד מעצמנו את הבעיה הזאת של הקורס. מה שאנחנו נעשה, אנחנו פשוט, את זה נשים בהערה, נייצא החוצה את הקבצים לתיקיית פאבליק, ונשתמש בקבצים בתיקיית פאבליק. אנחנו מייצאים החוצה לתיקיית בילד, את הפרויקט של הריאקט שלנו. קודם כל נבדוק שהכל בסדר, שהוא עובד, אז אנחנו נלך לאפ, נשים כאן במקום כל מה שיש, נשים את הטופס שלנו. אוקיי, נראה בסדר. נוודא שאין איזה שגיאות לפני שאנחנו מייצאים, נראה בסדר. אני רק אתן לו כאן מצד ימין, שמאל, אני אתן לו קצת מרווח. אוקיי, טוב. כרגע יש לנו למעשה את כל הקבצים שאנחנו צריכים בתוך התיקיית בילד. אנחנו נלך אליה בפייל אקספלורר, פייל אקספלורר, ונעתיק אותה לתוך הפרויקט האחר שלנו. אני משנה את השם של התיקייה הפאבליקית לבילד, ושמה את התיקייה שיצרנו כאן. ואנחנו מוודאים שאנחנו מצליחים לגשת אל הטופס הזה דרך התיקייה. למה לא עשית רן בילד רגיל?
עשיתי. עכשיו תצאי מכל מפקד, לא? כן, אבל אני רוצה לעבוד רק בבק-אנד, עם התיקייה הזאת רק בבק-אנד. שמתי אותו כאן. אנחנו רוצים עכשיו בעצם ב3001, ואנחנו רוצים את הקובץ אינדקס HTML, או אפילו לא צריך לרשום אינדקס HTML. ובסדר, הכל עובד. קיבלנו את זה, נוודא רק שאין לנו שום שגיאות. עכשיו לא יהיה לנו את הבעיה של קורס, זה מה שהרווחתי מזה. בעצם שמתי את זה באותו שרת שמשרת לנו את הבק-אנד. אוקיי, עכשיו בואו נבדוק שהכל בסדר. שכחתי לשים כאן פלייסהולדרים. הראשון זה המניפקצ'ורר, זה מאזדה. ומודל 5. אחרי זה ה-year. ואחרון, שכחתי. בואו נסתכל על הניימינג ונדע לפי זה. Manufacturer model year plate. אז 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. ונעשה submit. ומה קיבלנו? קיבלנו 200 אוקיי. לא עשינו בבק-אנד שאמור היה להחזיר לנו איזשהו ID או משהו כזה. אם בטרמינל, זה... connected successfully, ואז אנחנו רואים כאן add new car, וקיבלנו כאן את ה-ID. חשבתי אבל שגם החזרנו את זה ללקוח. אם יש את זה, אז זה צריך להיות בתוך הקונטרולר. בקונטרולר ב-cars, add new car, ואז אנחנו עושים החזרה של זה ללקוח. מה החזרנו פה? את מה שקיבלנו. זאת אומרת שזה אמור להיות, אולי בעצם זה פה בבאדי. readable stream, כן, זה כנראה פה. אוקיי, הקונסול לא מראה לנו את זה בצורה שקל לקרוא את זה, אבל זה בסדר. זה הגיע תקין, וקיבלנו כאן את ה-200, נראה בסדר. יופי, אז יש לנו טופס, זה עובד. יש לנו טופס להכנסת מכונית חדשה. משימה הבאה שאמרנו שאנחנו רוצים לעשות, זה יצירה של טופס להכנסת קסטומר חדש. בואו נחזור לאפליקציה של הריאקט, נשאיר את המודלים פתוחים, כי אנחנו נרצה להסתכל על קסטומר, מה הסודות שיש לו. זה הקסטומר שלנו.
בואו נוסיף ל-insert new customer, נוסיף לזה קומפוננטה, או יותר נכון זה screen. נעשה לו גם CSS. טוב, זה יהיה כתרגיל. פתרון למסך של הקסטומר, אז קודם כל קצת שיפורים באילוצים שאנחנו עושים על הקסטומר. הניים שלו בין 2 ל-20 תווים, הדרייבר לייסן בדיוק 10 תווים, האדרס בין 5 ל-20 תווים, הטלפון בדיוק 10 תווים, שנת הלידה השתמשנו פה במשהו חדש שלא יצא לכם לראות עד היום, אנחנו פשוט משתמשים בפונקציה שעושה ולידציה על השדה הזה. אנחנו בודקים מה השנה הנוכחית, ומוודאים שכשמורידים מהשנה הנוכחית את הערך שמנסים להכניס לשדה, זה גדול שווה ל-21. כי אמרנו שאנחנו רוצים שהגיל שלו יהיה לפחות 21. בואו נשים לנו כאן הערה. must be over 21 years old. אנחנו לא ניכנס לניואנסים הקטנים של החישובים של חודשים ודברים כאלה, אנחנו פשוט נעשה את החישוב הזה, וזה יהיה בעצם הקובע מבחינתנו. בהתאמה עשינו מסך בדיוק עם אותם אילוצים על הקלט, בואו נפתח אותו. אז יצרנו מסך חדש, בדומה למה שעשינו עם המכונית. יש לנו כאן שדות קלט. שכחתי לשנות את השמות שלהם, עכשיו אני רואה את זה. מה יש לנו כאן? בואו נקפיץ עוד הפעם כאן. אז זה היה לנו name, DL, address. name, DL, address. phone ו-birth year. טוב. זה באמת נראה לי, וואו, איזה מזל שיש בדיוק את אותו מספר שדות, זה נראה לי מאוד... הvalue שלו זה submit. אוקיי, בואו נעשה הפעם, לא נשכח לעשות כאן place holder, ובכולם אנחנו פשוט נעתיק את זה. וכאן לא צריך.
אז קודם כל, בואו נזכר רגע, עשינו כאן אינטרפייס כמו עם המכונית, עם כל השדות שאנחנו מצפים לקבל, ועשינו אובייקט שיחזיק את ה-state, inserted customer, פונקציה handle text change שמקושרת לכל השדות שלנו, כמו במכונית, והיא פשוט מעדכנת את האובייקט הזה. פונקציית עזר, שקראנו לה all fields OK, שכאן אנחנו בודקים שהשם הוא לפחות 2 תווים ומקסימום 20 תווים. שהדרייבר לייסנס הוא בדיוק 10 תווים, שמספר הטלפון הוא בדיוק 10 תווים, והפונקציה הזאת היא זהה, למעשה זה לא פונקציה, זה חישוב, expression, שהוא זהה למה שכתבנו בפונקציית validate, שלפני רגע הסתכלנו עליה בתוך הסקימה. זה אותו חישוב בדיוק. אנחנו לוקחים את מהי השנה הנוכחית, מחסרים ממנה את השנה שהכניסו בקלט, והנה כאן אנחנו מכניסים את זה, את ה-birth year, לתוך ה-day year, ומשנים את זה לנאמבר, ואז אנחנו מוודאים שזה גדול יותר מ-21. השנה הנוכחית, פחות השנה שהכניסו, גדול שווה ל-21. handle submit הפעם צריך להיות ל-API customer או customers, אנחנו נוודא את זה, שלא יש שגיאות. ואנחנו הולכים ל-app, ואנחנו מסתכלים, האם זה customers, זה customers ברבים. אז ל-API customers שולחים בקשת פוסט, שולחים לה את כל התוכן, application JSON, inserted customer, ומחכים לתוצאה, מדפיסים את התוצאה. errors, ה-errors צריך לשנות את זה כאן, אנחנו צריכים להגיד שה-name should be, כמה אמרנו? models, models, ה-name צריך להיות בין 2 ל-20 תווים, name should be 2 עד 20 תווים, DL should be 10 תווים בדיוק, font 10 תווים, age over 21, ו-phone number, לא, זה עשינו, address חסר עוד. address, חמש עד 20 תווים. זהו, הרגשתי שמשהו היה חסר, חסר כאן את האדרס. האדרס ביקשנו שתהיה בין 5 ל-20. אז בין 5 ל-20. וזה נראה בסדר. אז בואו נבדוק את זה, נלך לאפ שלנו, נציג עליה את הטופס. לא עשינו לזה אקספורט אולי. סתם הוא לא מוצא את זה. נעשה טיפונת רווח ביניהם.
נייצא את האפליקציה. בינתיים אפשר לעשות delete לבילד הזאת. לא, לא רוצה לעשות לזה delete. מעתיקים את התיקייה החדשה שנוצרה לנו. copy folder. והנה הטופס החדש שלנו, אז השם שלו יהיה ג'ון. דרייבר לייסנס אמרנו 10 תווים, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. האדרס זה הקלנית 5 תל אביב. טלפון 10 תווים, אז 0, 5, 4 זה 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. שנת לידה שלו זה 2000, וסאבמיט. input errors, משהו לא נכון. עדיין שלנו. BL, ועשיתי לא 10 תווים. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. זה נראה אותו אורך כמו זה. לא, עדיין לא. אוקיי, אז בואו נראה מה לא בסדר. Strings. Insert new customer. ו... זה, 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 וזה, צריך להעתיק את הכל. אולי גם את גם את התוצאה של זה. אז אני יוצרת לי כאן let errors info, שיהיה מורכב ממה שהעתקתי כרגע. אנחנו נעשה פה backticks, ונסמן מולטי קרסר על כל אלה. נעשה רווח, דולר, מסולסליים, סגור מסולסליים.
זה לא יצא כל כך טוב. חושבים שעשיתי בטעות גדולים מדי. ועוד אחד פה. ואחד פה. זהו, נכון? אז error info, ואז אנחנו נוכל לראות את זה, וגם רציתי לשים את החישוב הזה, כדי לראות כמה הוא יוצא. דולר, סלסליים, החישוב עצמו, וסגירה של המסולסליים. הוא לא יודע מה זה day year. אז day year זה מה שמופיע זה day year. אז inserted customer birth year. למה פלוס שווה פלוס? אני רוצה לקחת את מה שהוא הקליד, את ה-birth year, ולחסר מכל זה. לחסר מכל זה. אז inserted customer, זה צריך להופיע כאן עם סימן שאלה. אחרי זה birth year, גם עם סימן שאלה, לא, אבל זה... טוב, אני אוותר על זה כרגע, אני לא רוצה לעכב אתכם מההפסקה, אז על זה אני אוותר כרגע. ואז ב-errors שאנחנו מציגים, אנחנו מציגים ככה. input errors, ועוד errors, ועוד errors info. ERR info. מייצאים את זה מחדש. זה הקושי, כשאנחנו רוצים לשים את זה באותו שרת, אנחנו צריכים כל הזמן לייצא את זה. אם אנחנו לא עובדים עם שרת development, שכל הזמן מקמפל את זה. אז זה לוקח רגע אחד נוסף. אוקיי, אז היה לנו כאן ג'ון, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. האדרס אמרנו 5 תווים, הקלנית 5, טלפון 0, 5, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ברסיר 2000, תבנית. והכל בסדר. טוב, ככה זה. זה אומר כאן לבוא. מעניין, משהו, כנראה בכל זאת משהו כאן לא היה, לא נדע לעולם. לא נדע לעולם. אנחנו יכולים לראות שאם למשל כאן אני אוריד את אחד התווים וזה לא יהיה 10, אז הנה אנחנו רואים שזה 4,
כן, לא עשיתי את זה לפי הסדר כנראה. לא עשיתי לפי הסדר, רואים כאן את ה9 האלה. כן. טוב, בסדר. זהו, אז יש לנו טופס שעובד, נשאר רק את המשימה האחרונה לאחרי ההפסקה, המשימה הזאת, להציג מידע אודות מכונית ספציפית, והמידע של הקסטומר. אוקיי? יאללה, אז הפסקה. אנחנו ממשיכים למשימה האחרונה, display specific cars, עם הפרטים של הקסטומר. בואו נתחיל מ-display specific car, לפי ה-ID שלה. אנחנו יכולים לשים בצד את ה-Backend, מדובר כרגע אך ורק בפרונט, ויותר מזה אפשר גם ב-Backend לעשות כבר מעכשיו delete על ה-build, כי הוא תכף לא יהיה רלוונטי. ניצור מסך חדש, למסך החדש אנחנו נקרא display car by ID, תודה. מאיפה הגיע לשם די? הוא אפילו לא ליד בי. אולי לא ליד R, כן, או ליד R, האצבע זזה שמאלה למטה. אז יהיה נורא דומה לטופס שלנו, למעשה, לטופס של הקלט. זה רק במקום תיבות אינפוט, יהיה לנו שם לייבלים, או דיבים. אפשר ממש לעשות לזה קופי. אז אנחנו עכשיו ממש נצייר את זה על המסך שלנו. כן, כן, נשים את זה על המסך ממש. אז בואו ניקח מה-TSX את החלק הזה. RF, C, כבר אין פה. RF, RFCE, אירו. למה הוא לא רוצה לעזור לי? זה לא קשור שעשיתי אימפורט. כן, הוא פשוט תקוע. רואים גם. הוא משנה את השם עדיין? לא. הוא עושה משהו. כן. ניתן לו לסיים בנינוחות, ושיחזור אלינו בשלום. React Arrow functional בלי אקספורט. זה. כל הזמן לומדים טריקים, מה? נשמעת את ה... כל הזמן לומדים טריקים. לא, אבל במה זה שונה מהרפסי רגיל? אני באופן אישי לא אוהבת את האקספורט דיפולט, ואני מאוד אוהבת את הצורה הזאת של האירו פונקשן. אז זה בדיוק מה שאני צריכה. את יודעת שלקח לי מלא זמן להבין מה זה, לפני שהתחלנו את הקורס. להבין את האירו פונקשן? כן, לא הבנתי, כאילו, אני רואה את זה, מסבירים את זה, אני לא מבינה מה זה. זה פשוט, אני תמיד מסבירה את זה ככה, אני אומרת במקום לשים פה את המילה פונקשן, מוחקים אותה ושמים חץ, זהו. אם מחקנו את הפונקשן, אז בואו נעשה משהו נפצה במקום. אני חושבת שזה עוזר לאנשים לזכור את זה.
אז במקום כל תיבות האינפוט, בואו נעשה אותם, מה אתם אומרים? div? כן. אפשר או div או label? div, יאללה, div. אז אוקיי, אז אני יכולה, בואו נחשוב עכשיו מה אני כן צריכה לשמר מפה. במקום name, אני בטח ארצה שיהיה לי כאן איזשהו ID או קלאס, אז אני חושבת שאני פשוט אהפוך את זה לקלאס name. ככה, אני יכולה לעשות פה מולטי קרסר ולהפוך את זה לקלאס name. אוקיי? כבר יותר טוב. וזה לא input, אלא בכל אלה אנחנו נשנה את זה ל-div. ואנחנו לא צריכים את ה-type, כי זה div. ואנחנו לא צריכים את ה-on change. מה עוד אנחנו צריכים ב-div? יש סוגר. לא, זה self-closing, כי זה ה-input. אבל זה עובד גם וגם, לא? לא יעבוד? לא, וגם לא יהיה לי תוכן. נכון. עכשיו אני צריכה לשים את התוכן. יאללה, אז מה אנחנו רוצים לשים על כל div כזה? אנחנו צריכים לקחת, אנחנו קודם כל צריכים להשיג את המכונית. אז כן יהיה לנו כאן תיבת input אחת, ובתיבת input הזאת היוזר יצטרך להקליד את התעודת זהות, את ה-ID של המכונית. אז יהיה לנו פה תיבת input אחת. יודעים מה? זה ילך לדיב אחר, זה יקראו לו display. class name display. div, שהוא מציג את המידע. וזה יהיה input. או input ID. placeholder. ID of car to display. וכפתור. display. ב-on click אנחנו נצטרך לפנות לדאטאבייס. and then submit. אוקיי, and then submit. הנה, מכאן אפשר להעתיק את זה. mouse, event handler, לא, זה לא האירוע. האירוע on click, אי אפשר להעתיק את זה, אני חייבת, אני אעתיק את זה מאחד אחר, צודקת. insert new customer, ניקח את זה מפה.
יש לך כי זה סוגריים שהם סמנטית לא צריכים להיות שם. בקופי יש לך תדיף, זה הרי. לא שמת את הדיסקריפטי. וזה הרבה להקליד, אני לא זוכרת מה זה היה. זה הרבה הקלדה. זה היה מרס אבנט. איפה הפונקציה איזול פילס, אוקיי, פה. זה לא הנדל זה? סאבמיט, את צודקת, כן. זה הסוג שלה, וכאן תכף אנחנו נצטרך לדון במה לשים. הבנתי מה אתה אומר, היה לי את כל זה. פשוט היית צריך לענות לי כן, זה הרבה להקליד. לא נורא, הכל בסדר. מה שאנחנו נעשה, פשוט... לא, את זה אני אעשה לו קונטרול C, וקונטרול Z, צ'יק צ'אק, ככה. אי אפשר להפעיל את הקליקבורד במחשבים האלה? אפשר, יש איזושהי תוכנה שנקראת דיטו, היא ממש ממש נוחה. איך זה יכול להיות שאני צריכה כל כך הרבה? כן? אוקיי, אז נעשה את זה, שוב נעשה את הקופי. וקונטרול, שיפט, קונטרול Y זה להחזיר את מה שהיה. כן. אנחנו כמעט שם. עוד רגע. הנה, זהו, that's it. וזה יחזור לפה. תוקן. התאונה תוקנה. אוקיי, עכשיו מה אנחנו עושים בהנדל סאבמיט? קודם כל, מה זה המאוס? זה אומר שכרגע היה קליק. לא, ריאקט, מאוס, יש שם אחד מיותר. לא, זה בסדר, זה לא מיותר, זה בסדר. זה הסוג שלו. זה האירוע מאוס קרא על כזה אלמנט. זה בסדר. אז מה אנחנו צריכים לעשות? אנחנו צריכים ברגע שיקליקו על זה, להסתכל על תיבת הטקסט ולשאול האם יש מכונית כזאת. נכון? אז בואו נעשה כאן fetch. עכשיו זה קצת אופטימי לעשות fetch בלי לבדוק שבאמת יש כאן ID וזה, אז בואו נעשה קצת בדיקה פה, נעשה לנו ככה איזושהי סקיצה על מה אנחנו רוצים לעשות. check input ID validity, ואז if valid fetch. else alert user. בואו נכתוב את זה אפילו כאן. else alert user. יופי. אז יש לנו עכשיו סקיצה כללית, כאן כבר ראיתי מקודם שזה A במקום K. נראה טוב? כן. יופי, אז בואו נתחיל. זה מאוד נוח ככה כשמתכנתים לזרוק את המחשבות ולעשות איזשהו סקיצה ואז לחשוב עוד יותר לעומק ועוד הפעם לעשות את אותו תהליך. זה מאוד מסדר לנו את החשיבה. אז קודם כל לבדוק עם ה-input ID. איך אנחנו נבדוק את זה? אז בואו נעשה כאן on change. פשוט נעדכן את זה, אז handle text change. נשמור אותו לתוך משתנה state. תכף אני אטפל בזה, כי יש לי copy paste שמחכה.
real estate. עם מחרוזת ריקה. נכתוב את הפונקציה שמטפלת בו. ואנחנו נבדוק. כאן יהיה לנו E, בוא נעשה גם הפעם העתקה, יש לנו את זה כבר כאן, נכון, change event. ואז אנחנו יכולים להגיד, האמת שגם את זה, לא, זה אני לא צריכה לעשות, כי יש לי רק שדה אחד. אז אין לי כאן אובייקט, אז כל מה שאני צריכה לעשות זה set, input ID, עם E, נקודה, target, נקודה, value. יופי, קצת סדר בעיניים. ואז כאן אנחנו בודקים אותו. if input ID. האמת שאנחנו פשוט יכולים לקחת את ה-input ID הזה. האמת שאולי נבדוק לפחות את התנאים המינימליים, שזה חייב להיות בצורה באמת של איזשהו ID. input ID, תודה עליהם, קטן, כמה תווים במחרוז, זהו, ש-Object ID, אני לא בטוחה אם Object ID הוא תמיד בדיוק באותו אורך, או שזה תו אחד יותר, תו אחד פחות. בואו ננסה רגע, בואו נוודא את זה. אז זה שייך למונגו-DB, לא למונגוס בכלל. מונגו-DB, length of, קוראים לזה Object ID לדבר הזה. 12 בתים. אז בואו נגיד ככה, in characters. איפה? 24. זה 24 characters, בסדר, אז אפשר לבדוק את זה. שאלה אם יש שם 0 מוביל, אם הוא מופיע, לא מופיע, אני מקווה שזה בסדר. if input ID נקודה length שווה ל-24. אז תעשה fetch. אחרת פשוט אל תעשה. זה קבוע 24? כן, כך זה נראה. אני קצת מודאגת מזה שאולי יש שם 0 מוביל איפשהו, אבל מכיוון שזאת סטרינג, אז כנראה שגם ה-0 המוביל תמיד יופיע. יש לי אמרת את 12 בית. 12 בית בגלל שזה בספרות אקסדצימליות, זה תמיד יהיה באורך הזה. 24 characters. כי ספרה אקסה היא תמיד באורך של 4 ביטים. הפט שאנחנו עושים הפעם זה בקשת get, אז כל מה שאנחנו צריכים לעשות כאן זה URL, ואנחנו יכולים אפילו לכתוב את זה ישירות כאן. לא, זה לא יפה לכתוב ישירות. const URL שווה. ה-URL שלנו יהיה /API/cars
סלש ה-ID שלנו. עכשיו נקודתיים, אני יודע. בואו נעשה את זה בתוך ה-if כאן. כי אני לא צריכה להשתמש בו חוץ מאשר כאן בפנים. אז זה אולי כדאי לעשות את זה עם בקטיקס. יהיה יותר נוח להשתמש בו. ו-input ID. ואז אנחנו עושים fetch, עושים den. לא צריך נקודתיים. בואו נראה, נבדוק על מה נדבר. תראה, את אומרת נקודתיים ואני... היד שלי עושה את מה שהאוזן שומעת. איפה? ב-ID. ב-ID. ב-URL, כאילו, ב-URL. למה? למה נקודתיים? לא, זה בבקאנד מגדירים את זה ככה. פה זה כמו לשלוח את זה מהפוסטמן, אז סלש ואת כל ה-ID שלו. אז זה בסדר. אז then, בואו נראה אם חזרה אלינו מכונית. car as, או איך נקרא לזה? raw data. בואו נקרא לזה פשוט result. result. אז return. result. נקודה. JSON. נקודה then. result as obj, ועכשיו סוף סוף יש לנו מכונית. אז את זה אנחנו צריכים עכשיו לשים על השדות האלה. את זה אנחנו צריכים לשים פה. אז בואו נכין אותו מראש בתור אובייקט. ונציג אותו רק אם האובייקט שלנו באמת מכיל תוכן. אז יהיה לנו כאן איזשהו אמפרסנד, ורק אחרי זה הדבר הזה. ולאובייקט שלנו בואו נקרא לו returned car info. ויותר מפורש, returned from API, אין יותר מפורש מזה, returned from API car info, שאנחנו מגדירים אותו כאן למעלה, const returned from API, set returned from API. בהתחלה יהיה בו כלום. זה יהיה car info, אנחנו תכף נעשה לזה אינטרפס שיהיה יפה. car info או null. בהתחלה נתחיל את זה עם null. נגדיר את car info. תכף נראה איזה שדה אנחנו צריכים להוציא ממנו, מתוך result as obj. כאן כנראה שאנחנו נצטרך לעשות result as obj, נקודה, משהו. האינטרפס של מכונית, צריך להיות בה את כל השדות שאנחנו הבטחנו שיהיה כאן. אז צריך להיות בה manufacturer,
model year plate, אני יכולה להעתיק את זה מכאן, יש לי את זה מאוד מאוד דומה לזה. אוקיי. אוקיי, manufacturer model year plate, זה בדיוק מה שאנחנו מציגים פה. יופי, יש לנו את זה. בואו נעבור על הכל, נראה שיש לנו את הכל. יצרנו כאן משתנה state שיחזיק בתוכו את המידע כשהוא יחזור מה-API. יצרנו כאן פונקציה שתביא אותו מה-API, handle submit. איך היא תביא אותו מה-API? היא תעשה קריאת fetch, אם אנחנו לא אומרים post, put, delete וכן הלאה, אז זה ברירת מחדל, זה get. אז אנחנו שולחים את ה-get אל API cars, ה-input ID שהגיע מהתיבה הזאתי, התיבה שכל הזמן מתעדכנת פה, input ID שכל הזמן מתעדכנת פה. לפני שאנחנו מבזבזים את הכוחות של הרשת שלנו, את ה-CPU של המחשב שלנו, אנחנו קודם מוודאים שלכל הפחות במינימום הוא הכניס שם קלט שהוא סביר. אני לא יודעת, אולי המכונית הזאת לא תהיה בדאטאבייס, אבל לפחות שהקלט תהיה סביר, אחרת היא בטוח לא תהיה. אז בדקנו את זה, ורק אחרי זה עשינו את הבקשת פאץ' הזאת. אם הוא לא נתן לי קלט סביר, אז מיד אנחנו נודיע לו, אין לי כזה, זאת אומרת, המידע הזה לא תקין, אבל בנוסף, גם אם אנחנו מקבלים בחזרה 404, או משהו שאומר שהמכונית לא קיימת, אז גם כן אנחנו לא יכולים לעשות פה את זה. אז כאן בואו נעשה לנו עוד הפעם סקיצה. If the response code is 404, בסוגריים, no car with the requested or car with the requested ID does not exist. בדאטאבייס שלנו. אז אם הרספונס קוד הוא 404, אז אנחנו צריכים alert user. כן, נכון. בדיוק ככה. Car with the requested ID doesn't exist in our DB. אחרת, else, set returned from API car info, וזה כאן תלוי בו. ברגע שיהיה בו תוכן, אז אנחנו נציג את זה. נראה טוב? פרט לבאגים שאולי יהיו? נראה בסדר, נכון? אוקיי. אז נשאר לנו עוד לטפל בזה. בואו נראה איך נראית הודעת השגיאה כשאנחנו מבקשים מכונית שלא קיימת. נפתח את הפוסטמן בשביל זה. נריץ גם את הבקאנד, כי יצרנו אותו מקודם. cars controller, וזה get car by ID, אנחנו פונים אל הרפוזיטורי, נותנים לו ID, ואנחנו פשוט מחזירים את כל ה-results, אנחנו תכף נצטרך לראות איך הצורה של ה-results האלה, כדי לשלוף מתוך זה רק את המכונית, אמרנו עוד שזה משהו שאנחנו נצטרך לסדר פה, בדיספליי. נלך עכשיו ל-My Repository ונסתכל על get car by ID, אפשר לעשות על זה control click,
הנה get car by ID, ואז אנחנו עושים find one, ואם לא היה לנו, אז זה פשוט מחזיר את לא משנה מה, זה מחזיר מהדאטאבייס. מה שאומר שכאן אנחנו נצטרך לעשות עם זה משהו. בואו נטפל בזה בפרונט כרגע. אז בפרונט אנחנו נצטרך עכשיו להבחין, בכל מקרה אנחנו נקבל את ה-results, אנחנו נצטרך להבחין האם זה ללא תוכן או עם תוכן. אז כאן אנחנו צריכים להגיד cars, לקבל את כל המכוניות, לקחת ממישהי ID, בואו ניקח ממישהי ID, נראה איך נראה כששולחים בקשה שיש בה ID תקין. זאת התוצאה. אז באמת, ברגע שיש לנו את התוצאה הזאת, זה יעבוד לנו מצוין, כי יש כאן manufacturer, model, year, plate, הכל נראה מעולה. מסקנה ראשונה, ברגע שאנחנו שולחים לו את הבקשה, וזה בקשה תקינה, הנה מה שאנחנו מקבלים, ככה זה נראה. זאת אומרת שבאמת חוזר אובייקט, והוא מתאים לשדות שלנו, זה בול, בדיוק מה שאנחנו צריכים להציג על המסך, בדיוק מה שאנחנו מצפים להציג על המסך. הנה מה שאנחנו רוצים להציג על המסך, והנה מה שחוזר, זה בדיוק אותם שדות. אם נסתכל כאן, אנחנו רואים שזה בדיוק אותם שדות עם אותם שמות, וזה יעבוד נהדר. אם אין לו מישהו כזה, הנה ניסינו לעשות כאן בקשה למישהו שאין לו, אז אנחנו מקבלים בחזרה null. עוד דבר אחד ראינו, שאם אנחנו שמים פה תווים לא תקינים, זה חייב להיות אותיות אקסדצימליות. מקודם הסתכלנו על ההגדרה, ראינו 24 אותיות אקסדצימליות. אותיות אקסדצימליות זה הספרות 0 עד 9, ועוד האותיות A, B, C, D ו-E, וזהו. אוקיי? ו-F, סליחה, ברח לי. אז זה כל מה שמותר לשים פה. אם למשל אני אשים פה איזשהו תו R נגיד, אז אנחנו נראה שהשרת מתרסק, זאת אומרת שכדאי מאוד לעשות בדיקה גם על הקלט, שזה מכיל אך ורק את התווים האקסדצימליים. אנחנו חוזרים חזרה לפרונט, ואנחנו מוסיפים לבדיקה שלנו, כאן, וגם, ובודקים עכשיו פאטרן שהיא תהיה אקסדצימל. זה משהו שהוא מאוד נפוץ, ולכן סביר מאוד להניח שאנחנו נמצא במהירות את ה-regex שלו. רציתי להשתמש ב-regex pattern בפרויקט של הריאקט, לא הצלח. לא יודעת למה לא עבד לי, ניסיתי מיליון אלף פעם בכל מיני צורות, וזה עדיין לא שלט לי. טוב, את צריכה להראות לנו, את צריכה להראות קונקרטית, ונפתור לך את זה. You can do with regular expression, זה פשוט, regular expression ממש ממש פשוט. אז זה אפשר ככה. נקודה matches. input ID. match. יופי, אז עכשיו בדקנו, וידאנו שזה רק ספרות אקסדצימליות, 24 ספרות אקסדצימליות, ואז הדאטאבייס שלנו לא יקרוס. עכשיו אנחנו צריכים לטפל במקרה שחזר פה null. כשאנחנו מחזירים null, חזר לנו 200, אוקיי, אני חושבת שאנחנו רוצים להחזיר 404. זאת אומרת שאנחנו צריכים בבקאנד שלנו, לא את זה, זה אפשר לסגור רגע. אנחנו הולכים לבקאנד שלנו ואנחנו משפרים את get car by ID.
בואו נסתכל אם קיבלנו כאן ב-results, קיבלנו null. זו התוצאה בעצם שקיבלנו כשהרצנו את השאילתה get, שלחנו את הבקשה הזו, והחזרנו כאן בעצם את ה-results שחזר לנו מ-my repository. בואו נלך אליה ל-get car by ID, נראה מה היא מחזירה. היא לוקחת את מה שמחזיר לדאטאבייס, והדאטאבייס עצמו החזיר null, כי אנחנו לקחנו את מה שהחזירה, והחזרנו אותו כמו שהוא. אז בואו נעשה כאן לפני כן בדיקה. בואו נגיד ככה. if x שווה ל-null. return num of records found 0. else, ואת ההדפסה אפשר לעשות עוד לפני, else, נחזיר את x. זאת אומרת שבכל מקרה יחזור צורה של JSON. זה יהיה לנו פשוט יותר קל לעבוד עם זה ככה. אז כאן, ברגע שאנחנו קיבלנו בחזרה את results, זה בכל מקרה JSON. כאן אנחנו נשנה את זה גם לסטטוס. res.status. for. ואז אנחנו נשאל פה if results נקודה, שם של שדה שיקרא num of records found, אם יש את השדה הזה, סימן שאנחנו הכנסנו אותו, אז תחזיר 404 ותחזיר JSON על ה-results, אחרת תחזיר כמו שזה. סטטוס 200, JSON על ה-results. אז עכשיו כשאנחנו עושים ניסיון עם משהו שלא קיים, נגיד שאנחנו נשים פה A, אני לא זוכרת מה היה זה שכן היה אותו, יש C, יצא לי אחד שיש אותו, ואם נשים כאן משהו, אולי AA אני חושבת שלא היה. גם. אולי BA. בואו נשנה את זה ל5. יופי. אז ככה, רגע, אבל שנייה, כאן עדיין קיבלתי 200 אוקיי. פה רציתי לקבל סטטוס 404. num of records found. בוא נשים פה רגע דיבאגר, נראה. כאן צריך רק לעצור לפני. run and debug, Node.js. נשלח את אותה בקשה שהחזירה לנו פה תנ"ל. ובואו נראה, num of records found.
יש את השדה הזה. לא, אז כן, אז הוא הולך לכאן, זה בדיוק מה שרציתי. אז הוא נכנס לכאן, וכאן אנחנו רוצים לעשות את זה עם סטטוס 404. אז הוא כן הגיע למקום הנכון. לא, הוא הלך לאלס. כי זה 0. בעיה פשוט שאלתי את זה בצורה שלוגית, החזירה false. אז כאן אני אגיד, אם יש את זה, וגם זה שווה ל0. זהו. זה היה הבאג. נריץ את זה עוד פעם, נסתכל על התוצאה, ולמה 200? Now of records found, כן שווה ל0. לא, זה מוזר, זה כאילו יצא לו שזה לא. הוא לא הלך לכאן. הוא החזיר את ה-results, אבל הוא לא הלך לכאן. אוקיי, אז צריך להסתכל על זה. results. num of records found. אם כן. תעשי ההפך, אם תרשמי כאילו, במקום 404, 200, במקום 200, 404. איך זה יעזור? נראה אם הלוגיקה היא הבעיה נכונה, הבעיה קורית כאן. הבעיה קורית שהוא לא מזהה את זה כ-true. למרות שזה נראה שזה מאוד true. יש לנו כאן results, יש בתוכו שדה שקוראים לו num of records found, והערך של השדה הזה הוא בדיוק 0. בוא נדפיס את זה, אולי משהו שרואים בעיניים, לפעמים קשה לראות בריצה. אז בואו נעשה את זה עם לוג. נדפיס את זה, ונדפיס כל אחד מהם לחוד. אז קודם כל נדפיס את זה. אחרי זה נדפיס את זה, ונראה לי מספיק, רק נרשום כאן מה זה. לפעמים קונסולוג עובד יותר טוב יותר קל לראות בקונסולוג מאשר בדיבאגר. results, 0 ו-true. אז הדבר השני הוא true. הדבר הראשון הוא הבנתי. זה עצמו 0, בגלל זה לא עובר את זה. זה 0, אי אפשר לעשות 0 עם משהו, כן, אז החשש שלי היה שהשדה הזה לא יהיה קיים. אם השדה הזה לא יהיה קיים, אז התוכנית שלי תתרסק פה. צריך לחשוב על דרך יותר חכמה לעשות את זה. הדרך הכי קלה לפתור את זה, זה ללכת לפה ולהחליט שאנחנו מחזירים פה במקום 0, אנחנו מחזירים פה -1. ואז הדבר הזה יעבוד. הלוגיקה שעשיתי כאן תעבוד. זה יעבוד. כי הערך של, קודם כל השדה הזה קיים, והוא -1, אז זה לא מחזיר פה 0, והדבר הזה צריך להחזיר כאן 0. לא, -1. -1. אבל ככה זה יהיה אותו דבר. -1 עם -1. גם אותו דבר. אני חושבת שהלוגיקה עכשיו היא בסדר. ננסה את זה.
זה עבד, עבד. הסמנטיקה של אפס היא זאת שעשתה את הבעיה. במובן הזה שהדבר הזה, הערך שלו הוא אפס. ואני רציתי להגיד לו כאן, מה שרציתי להגיד לו זה, אם יש לך את השדה הזה בכלל. וזה לא דרך נכונה להגיד את זה ככה. הייתי צריכה לבדוק אולי את הקיז של האובג'קט, אבל זה הרבה יותר חכם והרבה יותר מהר לבדוק את זה ככה. אז הסימן שלנו -1 אומר בעצם does not exist, ונרשום לנו את זה פה בהערה, -1 means no records found. Easier to work with logics easier than 0. To work with logics. אוקיי. טוב, אז עכשיו אנחנו חוזרים לפרונט. עכשיו בפרונט אנחנו צריכים לבדוק שאין לנו שדה כזה. אז הנה הבדיקה שלנו. אם קיים השדה הזה, לא חייבים לעשות את הבדיקה שאני עושה עכשיו, כי אנחנו יודעים שזה מופיע רק אם לא נמצאו, אבל אני עושה את זה רק כתזכורת לעצמנו. אז אם יש את השדה הזה והוא -1, אז אנחנו צריכים לעשות alert ליוזר. With the requested ID not exist. אחרת, עושים את זה בתוך השדה הזה, ואז זה יופיע על המסך ונראה בסדר. בואו נייצא את הקבצים האלה. שכחתי לשים את זה על המסך.
ניקח את ה-ID מזאת שמקודם ראינו שיש אותה. זה היה... אני חושבת שזה היה זה. לא, גם לא. זה, לא. אוקיי, נעשה get all cards, נראה איזה מכוניות יש, ניקח אחת. הוא מצא את המכונית, ואחרי שתיקנו ומצאנו את כל הבאגים הקטנים שהיו שם, שזה היה בעצם לא ממש באג, אלא פשוט לא הצגנו את הדאטה הזה על הדיבים, פשוט לא הצגנו, אז לא מפתיע שהוא לא הוצג. נשים את שתי התיקיות שלנו עכשיו בתוך פרויקט אחד, וכל פעם שנרצה לעשות בילד, נדאג שהבילד ייבנה ישירות לתוך התיקייה של הבק. כדי שיהיה לנו נוח יותר כשאנחנו רוצים לעשות בכל פעם את השמירה של השינויים בקבצים של הריאקט. אנחנו ניכנס עכשיו לתוך הקובץ של package.json בפרונט. אנחנו נוסיף את הסקריפטים האלה. למעשה אנחנו משנים את הסקריפט של הבילד, ומוסיפים לו, במקום רק React Scripts Build, אנחנו מוסיפים לו אחרי זה, גם תריץ את הפקודה הזו, גם תריץ את Copy Build. אנחנו רושמים לו את המקום שאליו אנחנו רוצים שהוא יעתיק את תיקיית הבילד, אחרי כלומר, כאן היא סיימה כבר את הבילד, ולאחר מכן אנחנו רוצים שזה יעשה פה את ההעתקה הזאת. זאת אומרת, להעתיק את זה אחרי שהוא כבר יצר את הבילד. אז לאן אנחנו רוצים? אנחנו נעלה רמה אחת, כי אנחנו נמצאים בתוך התיקייה של פרונט, אנחנו רוצים לעלות רמה ולהיכנס לתוך התיקייה של הבק, זו התיקייה שיש בה את הבק. וחשוב להגיד גם שיצור שם התיקייה בשם בילד, אחרת הוא פשוט יזרוק את כל הקבצים פה בתוך מונגוס דמו. אז וזה צריך להיות עם backslash בכל מקום שבו רוצים להגיד סלש, זה פשוט הכללים של Windows. אז אנחנו עולים רמה אחת, נכנסים למונגוס דמו, ויוצרים תיקייה בשם בילד, אליה אנחנו מעתיקים, xcopy זה הפקודה שאומרת להעתיק, את התיקייה בילד הזו שנוצרה פה. עכשיו כל שינוי שאנחנו נעשה, בואו נראה את זה. בואו נראה את זה הלכה למעשה. בואו נשפר טיפונת כאן את ה-CSS של זה. אז אנחנו הולכים לפרונט, אנחנו פותחים את הקומפוננטה או את הסקרין של display car by ID. ומסביב לדיב הזה, display car info div, בואו נעשה margin bottom ו-margin top. אולי רק margin bottom בעצם. אולי רק margin bottom. ניתן לזה margin bottom של 200 פיקסל. זה יהיה מאוד מורגש, 200 פיקסל זה די הרבה.
ונריץ את הבילד. אז npm run build. אז הוא קודם כל יוצר את הבילד עצמה. לאחר מכן, עכשיו הוא יעשה את העתקה, הנה הוא דיווח על העתקה. עכשיו אנחנו פשוט מרעננים מהבק. הבק צריך כמובן לרוץ, אז בואו נפתח עוד cmd אחד. cd לתוך הבק, לא לשכוח את זה. cd לתוך הבק. נודמון. יש שגיאה נפוצה ששוכחים להיכנס לתוך התיקייה. cd לתוך הבק, נודמון. כעת אם אנחנו מרעננים פה, ואנחנו נכניס מכונית שבאמת קיימת, ניקח אחת אחרת. ודיספליי. זה לא מורגש, בואו נראה רגע למה. דיספליי car by ID TS6. אז הלכנו לדיב הזה, דיספליי car, וזה באמת קלאס ניים. עשיתם פה? אני אעשה לו אולי background color, אז זו שאלה טובה אם עשיתי אימפורט, צודקת. לא עשיתי אימפורט. אני חוזרת אל הפרונט, ועכשיו זה קל מאוד לעשות את זה. זה בסך הכל להריץ את הפרונט מחדש. לוקח לו כמה שניות. זה הרבה יותר קל מאשר להתעסק עם הקורס ואחרי זה להחזיר את זה. כמובן שאם הפרויקט, זמן הבנייה שלו לוקח הרבה זמן, זה לא כדאי לעשות את זה. כבר עדיף להריץ את זה משני שרתים שונים בזמן פיתוח. אוקיי, עכשיו אנחנו מרעננים, נשים שוב, ניקח מכונית שעוד לא הייתה לנו. ואכן רואים את הרווח בצורה ברורה. עוד דבר אחד נעשה לזה background color. נבחר איזה צבע נחמד, כזה. כל מה שצריך לעשות עכשיו, npm run build. ומספיק שנרענן עכשיו, בואו נזכור את המכונית שהייתה לנו. מספיק שנרענן עכשיו, נשים את המכונית הזו, display car, ועובד. בואו נשפר משהו שמקודם שכחנו לעשות אותו, אז כאן רק נעשה את ה-placeholder'ים. זה היה בטופס של המכונית, אז זה כאן, בתוך input, insert new car, ב-TSX שלו, אנחנו צריכים להגיד בכל שדה מה צריך להיות הקלט. נעשה את זה עם מולטי-קרסר, ונקליד placeholder. כל אחד מהם זה משהו אחר, נזיז את החיתום, טוב. אופס. זהו, זה הדבר האחרון שאנחנו נעשה עכשיו, אנחנו ניתן לזה שמירה אחרונה, נראה שהדבר הזה יתעדכן, ובזה אנחנו נסיים את הפרויקט הזה.
בסך הכל ראינו הרבה מאוד דברים בפרויקט הזה. ראינו איך ליצור מקצה לקצה, פרויקט פול סטאק. הנה אנחנו רואים פה את הפלייסהולדרים. אז ראינו איך ליצור פרויקט פול סטאק, ראינו איך לעבוד בסביבת ה-development, בלי לעשות קורס. אנחנו פשוט מריצים את הכל, עובדים עם שתי תיקיות, בכל אחת מהם עושים את הפיתוח. כשרוצים לעדכן דברים בצד של ה-React, אז זה לוקח בסך הכל כמה שניות יותר, אם הפרויקט הוא לא מאוד מאוד גדול. ראינו איך אנחנו עושים סוגים שונים של ולידציה של הקלט. אנחנו עשינו את הוולידציה, לא בכל המקומות עדיין. עשינו את הוולידציה בבקאנד, עשינו את הוולידציה בתוך המודל. הגדרנו כאן הרבה מאוד קונסטריינים חדשים שלא היה לנו בפעם הקודמת. הגדרנו פה כל מיני קונסטריינים. ראינו אפילו קונסטריין אחד מיוחד, עם ממש קוד של פונקציה שבודקת, וככה זה בעצם מאפשר לנו לבדוק כל דבר שרק נרצה. יכולנו אפילו את הקונסטריינים הבילט אין לבדוק ככה, לא רצינו. אפשר לבדוק יותר מדבר אחד, אפשר לבדוק כל לוגיקה שרק נרצה. אז זה נותן לנו את המקסימום אפשרויות לבדיקה של ולידציה. זה נעשה בצד של הדאטאבייס. אם אני אנסה להכניס מכונית שעושה violation או customer שעושה violation על אחד מהאילוצים שהגדרנו פה, אנחנו פשוט נקבל הודעת שגיאה בחזרה. איפה עוד עשינו ולידציות? עשינו ולידציות גם בקונטרולרים, אז למשל בקאר, זה לא, במקרה הזה לא מדובר פה בוולידציה, מדובר פה בבדיקות ושיפור של התגובה שאנחנו מחזירים למשתמש שלנו. אז למשל כאן עשינו את התגובה בצורה שתהיה הרבה יותר קלה, לומר למשתמש שאין לנו מכונית עם ה-ID הזה. למשל, אם הייתי שמה מכונית, קודם כל בוא נעשה עם ID שכן קיים. אז ID שכן קיים, אני יכולה לראות אותה, אבל אם הייתי שמה כאן משהו שלא קיים, בואו נשנה את ה7 הזה ל3, הימור שאין כזאת, וקיבלנו כאן הודעה, car with the requested ID doesn't exist in our DB, זה הרבה יותר ברור ברגע שאנחנו רואים את זה, שלחנו גם 404, לכן התגובה הזאת היא הרבה יותר טובה מאשר מה שעשינו מקודם, סתם החזרנו אותו כ-X, זה מתחיל אפילו מה-car repository, ב-car repository, ב-get car by ID, פה אנחנו כבר התחלנו לטפל בזה, דאגנו לאיך זה יגיע אל הקונטרולר, הכנו את זה מראש, וכך אפשר להוסיף ולשפר את התקשורת שאנחנו מעבירים בין הקבצים. להוסיף כל מיני דברים שישפרו בסופו של דבר את התגובה שאנחנו מחזירים למשתמש שלנו. אם אנחנו רוצים לעשות insert car, add new car, אנחנו גם צריכים לעשות כאן, למשל, יש לנו, אנחנו מחזירים, אנחנו עושים כאן console log לארור, אבל אנחנו לא מחזירים אותה. יש כאן עוד דברים שיש פה המון המון עבודה. אם הייתי רוצה עכשיו לטפל באמת בכל הלוגיקות, זה משהו שהייתי עובדת עליו יום, יומיים, הרבה מאוד שעות. אז באמת לטפל פה בכל הלוגיקות, למשל פה מה אנחנו עושים, אם קרתה איזושהי שגיאה, אז אנחנו שמים את זה בקונסול לוג. זה לא עוזר אצל הקליינט, הקליינט לא מבין מה קרה. אז כאן אנחנו צריכים לשפר את זה ולעשות החזרה, לעשות return לקונטרולר, איזושהי הודעת שגיאה שמסבירה מה קרה, ושם להכין איזושהי הודעת שגיאה שחוזרת חזרה לקליינט. ביצענו בנוסף לזה ולידציות בפרונט.
אז למשל כאן, עוד לפני שזה מגיע לבק, לפני שאנחנו בכלל עושים את הבקשת fetch, אנחנו מוודאים פה שהאורך של ה-ID הוא בדיוק 24, ובנוסף לזה שזה אקסדצימלי. בואו נראה את ההשפעה של זה. אז אם למשל כאן אני אנסה לשלוח, זה ראינו שהוא פשוט אומר אין לנו כזאת מכונית, אבל מה קורה אם אני שמה לו כאן משהו שהוא לא אקסדצימלי? בואו נשים פה אות שהיא גדולה יותר מ-F, למשל R, אז display, ואנחנו רואים כאן הודעה, it must be 24 exa characters. אז עשינו פה המון ולידציות, הרבה מאוד סוגים של הגנות ושיפור של חוויית המשתמש. בזה אנחנו מסיימים את הפרויקט הזה, אני אשמור לכם אותו.